אני חסן סאנע מלקיה. אני מהעמותה לשיפור מעמד האישה הבדואית בתוך לקיה, העמותה הראשונה בנגב, ואני מבין ארבע בנות שיזמו את הארגון אז שהייתי בגיל 16. ומשנת 86 אני ממשיכה עד היום, וממשיכה, ניהלתי את העמותה כשנתיים. היום אני אחראית על המנהיגות הצעירה בתוך העמותה. ואני ממשיכה, כן. ובגלל שזו יוזמה שלי ושל החברות שלי, לא יוזמה למישהו מבחוץ, ואני מאמינה בכל שינוי שאני באה לעשות, ואני ממשיכה. אפילו שהחברה היא מתנגדת אליי כחסן, כבחורה רווקה, והיא יוצאת לאן שהיא רוצה, והיא מובילה ועושה את זה ועושה את זה, אז רוצים להחזיר אותי לאחורה, להחזיר אותי לבית, להיות במקום סגור, אבל לא נותנת לאף אחד שיחזור אותי ויסגור על חסן. תראי, אני רוצה לכל הקהילה שלי, הקהילה הערבייה פה בנגב, שיסתכלו לאישה כמו הגבר, שיסתכלו לבחורה כמו האח שלה, שהאימא ואבא יסתכלו לבן ובת אותו דבר. בין התנחלויות פצאל לתומר שבבקעה נמצא הכפר הפלסטיני פסאל. כל מה שבמפה בגווני תכלת הוא שטח שיפוט של התנחלויות, אזור C. פסאל, יישוב פלסטיני, נמצא במובלט באזור B, בשליטה אזרחית פלסטינית, אך בפריפריה שלו בשטח C מתגוררים בדואים שסובלים מהריסות וממצוקת מים. שביולי האחרון, שכמו שקוראים בקעת הירדן, זה חום שמגיע ל-50 מעלות, היה הריסה של בעצם בלי התראה, שהתושבים נשארו כאן ללא קורת גג, גרו כאן מתחת לעץ הזה, משפחה אחת. שמדינת ישראל עושה כל מאמץ לנקות את שטחי C מהאוכלוסייה המקומית, ולקבל שטח כמה שיותר נקי פשוט מפלסטינים. כדי להצדיק את פינוי הפלסטינים משטחי C, מכריזה המדינה כשיטה, שהאזור המיועד הינו שטח אש או שמורת טבע או אתר ארכיאולוגי. תושבי פסאל זכו בתירוץ של אתר ארכיאולוגי, ועל כן נגזר עליהם לפנות את המקום. אבל כל השטח הרחב הזה, קוטר של בערך 3 קילומטרים רבועים, הוכרז כאתר ארכיאולוגי. יש כאן מרחב שלם שהוא פתוח ואין שום סיבה שהם לא יחיו כאן מלבד הסיבה הזאת. זה לא מפריע לשום אתר ארכיאולוגי. ונוצאת הארכיאולוג שהוכיח לי אחרת, האתר נמצא שם, אנחנו מכירים את זה, אני גר בירושלים עם מלא אתרים ארכיאולוגיים מסביבי, ועדיין אף אחד לא מפנה אותי מהבית שלי, ואין סיבה שכאן זה יקרה. ביום שבת הגיעו ישראלים ובינלאומיים להפגין סולידריות עם מצוקת המים ממנה סובלים התושבים הבדואים, ולסייע בהקמת גינה מוצלת לילדים. אז אחרי הריסה האחרונה שהייתה ביולי האחרון, אנחנו החלטנו להתחיל לעבוד כאן ולעשות איזשהו אקט שהוא גם סימבולי מחאתי של לבנות במקום שבו עושים, והתחלנו לבנות את הגן משחקים האלה הזה ביחד עם ישראלים מירושלים, פלסטינים מיריחו ומהסביבה, בעבודה משותפת דו-לאומית. הצורה שבה המקומיים מגביעים לפה מים, לרוב זה בעזרת מחליות, כאשר קוב מים שאת קונה עולה בסביבות ה-7 שקלים, להם פה הוא עולה בסביבות ה-25-30 שקל לקוב. צפון הבקעה, אין שם אף מקום שמקבל מים בצורה מסודרת. צינורות המים להתנחלויות עוברים מתחת לאדמה שלהם, אסור להם להשתמש. המים נמצאים מתחת לאדמתם של הפלסטינים, אך הם לא מורשים לקדוח ולשאוב אותם. הקידוחים של מקורות נמצאים מול העיניים שלהם, לראות ולא לטעום מהמים. זה מראה אבסורדי שהמעל פה שאין לו מים, ופה יש לך ממש 20 מטר ליד את השיבר ואת הקידוח של מקורות. אסור להם להתחבר. התשובה האחרונה שאני יודע שקיבלנו מקורות לגבי נקודה ספציפית, זה שהיא נמצאת בשטח אש ואסור להם להיכנס לשם, מה שגם לא נכון. עובדתית זה לא נכון. היו אנשים שבאופן פרטי פרסו צינורות מאזור B, מנקבות ובריכות פלסטיניות, בצורה מוסדרת עם שעון מים והכל, פרסו צינורות במימון ובעזרה של ארגונים בינלאומיים. ישראל באה ברגע, כלומר, רגע לפני ההפעלה ופשוט תולשת את הצינור. איך היא מסבירה את זה?
בנייה בלתי חוקית. כך לדוגמה, בכפר הסמוך אוג'ה, נהרסו יומיים לפני ביקור הסולידריות 5 מבנים. התושבים מתגוררים כעת באוהלים שסופקו על ידי ארגונים הומניטריים בינלאומיים וממתינים לכל סיוע אפשרי. ושאתה מספיק. אצלי בקבוק בתיק. נכנסים למקלחת, מתקלחים, מתרעננים, אחרי 3 שעות, עוד פעם. אני לא מסתדרת כל כך טוב עם החום פה, הוא ממש חם, ואפשר להתעלף וכל זה, אבל בסדר. אני לא, את האמת שאני לא כל כך חושבת על זה, אבל נגיד אמא שלי כשיצאתי עכשיו מהבית בבוקר, היא אמרה לי, קחי בקבוק מים ותמלי אותו וזה. יש מים כל הזמן, כן. קודם כל הייתי שותה, אחר כך הייתי עושה דברים אחרים. נראה לי שותה בעיקר, לא מבשלת וכאלה. אין דבר כזה, אני לא אשאר בלי מים. כביסה כנראה שלא הייתי עושה. הייתי שוטפת ידיים ובפנים וזה. חוסכים כמה שיותר, נגיד, לא יודעת, לא מתקלחים נגיד עם המים האלה. רק לשתות, כל פעם קצת, שלוק קטן. מוותרים על הכל. אני לא הייתי מתמוטדת, אני הייתי חושבת שאני בבית חולים. אני חושבת שאם הם מצמצמים אז יש לזה סיבות טובות. אם זה משהו שטוב בכללי למדינת ישראל אז זה הרבה. כאילו, זה בסדר, זה ראוי לדעתי. הפלסטינאים לא רוצים לשתף פעולה, לוקחים את הכסף שמקבלים, מבזבזים אותו על כל מיני שטויות, ובסוף אומרים שאין להם כלום. הם מקבלים מים מספיק, הם עושים לנו נזקים, ואי אפשר לספק להם את הכל. I don't think that I'm in a position to have a political opinion about it, but, you know, Israel is Israel. If they're going to depend on Israel, then they should cooperate better. זה הכל, זה לא המים, זה הכל, זה שליטה. ברגע שאתה שולט, אתה שולט. ברגע שאתה יכול לנווט, אתה מנווט. מצטרפים לזה הרבה אינטרסים. הם צריכים להתקלח, הם צריכים הכל. וכמו שאנחנו, גם הם. גם הם אנשים, גם הם בני אדם. אז אני חושב שצריכים להתחשב הרבה יותר בצרכים שלהם ולתת להם יותר ממה שנותנים להם. זה לא בסדר. שיש אנשים שהם בגזע אחר ופשוט מתייחסים אליהם אחרת. כאילו, גם להם מגיע מים, הם מגיע להם כמה שהם צריכים, כאילו, כבני אדם. הכותרת שלנו זה איך תעשיית המזון מעצבת את השיח על אודותיה, כן? על, על, על פועלה, על המוצרים שלה, על, על עצמה. כשאנחנו מדברים על תעשיית המזון, זה כמובן רק דוגמה. כל תעשייה היא פועלת באופן הזה, גם תעשיית הנפט, כן, או האנרגיה, תעשיית הטכנולוגיה, תעשיית האינטרנט, כן? גוגל ופייסבוק מוציאים עשרות ומאות מיליוני דולרים על לובינג. אז תעשיית המזון היא דוגמה. הדבר הכי בסיסי שאנחנו צריכים להבין כשאנחנו מדברים על הצורה שבה תעשייה מעצבת את השיח, וזה בכלל לא מובן מאליו, זה ניגוד האינטרסים המובנה שיש בין התעשייה לבין העיתונות. אני לא רואה אתכם מרימים גבה, אבל לכאורה זה בכלל לא מובן, לא מובן מאליו. אם תקראו את הקנונים של תאגידים, תאגידי מזון, תאגידי נפט, כל תאגיד, או אם תקראו רעיונות חגיגים עם מנכ"לים, תמיד מה התעשייה רוצה? היא רוצה להיטיב עם הציבור, יש לה אחריות ציבורית, יש לה אחריות קהילתית, יש לה שותפות חברתית, יש לה וכו' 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 דברים. זה הפרונט של העולם התאגידי, הוא בדיוק המילים האלה. לעומת זאת, אם תדברו עם עיתונאים, וזה תצטרכו להאמין לי, כי אני מדבר עם עיתונאים, ותדברו איתם על המילים האלה, השליחות ציבורית, השליחות חברתית, הרבה פעמים הם יגידו לך, מה אתה מזיין את השכל, סליחה, מה אתה מקשקש, אוקיי? זה כאילו, זה לא בתוך השיח, זה לא, זה מה? מה אנחנו כאן בשביל הזה? אז
אני רוצה בכל זאת לקחת את הדבר הזה ולהצביע, להגיד, כן, יש כאן ניגוד אינטרסים מובנה בין התעשייה לבין העיתונות, וכשאתה רוצה להשפיע את השיח, בעידן שלנו עדיין, למרות שאנחנו בעידן הפייסבוק, מה שמעצב את השיח זה תקשורת ההמונים, וכשאנחנו מדברים על הצורה שבה תעשייה מעצבת את השיח, אנחנו מדברים על הצורה שבה תעשייה מטפלת בעיתונות, וקודם כל צריך להבין שיש ניגוד אינטרסים. אז איך התעשייה פועלת נגד הציבור? עכשיו, שוב פעם היה צריך לעצור אותי ולהגיד לי, רגע, מה זה? מה זאת אומרת נגד הציבור? התעשייה פועלת נגד הציבור, התעשייה היא קיימת בשביל הציבור, נכון? מה זה תעשיית המזון? מה היא מייצרת? אם היא מייצרת מזון, זה מאוד חשוב. אם לא נאכל, לא נחיה. אבל לא, התעשייה, שוב פעם, באופן אינרנטי, היא פועלת נגד הציבור. למה? זה דברים מאוד חריפים. איך אני אומר כזה דבר? בגלל שהשורה התחתונה של התעשייה היא לדאוג למה? לרווח שלה, נכון? להגדיל את רווחיה, נכון? זה בסוף של הפורטפוליו של לבורסה, כן, נכון? זה להגדיל את רווחי המשקיעים. עכשיו, אם מגלים פתאום שחומר בתוך המוצר שלך הוא מזיק, אם פתאום המוצר שלך כולו חלב, נניח, כן, נתפס פתאום כלא בריא או פחות בריא, אוקיי? סוכר, כן? תחום המזון הוא קלאסי לדברים האלה. מה יותר זו לעשות, מה יותר יועיל לשורת הרווח? להוציא את המוצר, להחליף את החומר הבעייתי, או מה יעלה הרבה פחות כסף, פשוט לשנות את השיח, נכון? מי אמר שזה מזיק, אז תמצא אותו, תשנה את הדיבור. אז כשאנחנו מדברים, ואני כאן בונה, שם כאן עוד נדבך, כשאנחנו מדברים על הדרך שבה התקשורת מעצבת את השיח, אנחנו מדברים על הדרך שבה התעשייה פועלת נגד הציבור, אוקיי? שוב, זה משהו שחשוב להבין. הלאה, איך זה קורה בפועל? עכשיו, הדברים הסקסיים, כן, כמו שעורכי עיתונים אוהבים לקרוא לזה, כשאנחנו מכירים, הם הדברים הכוחניים, האלימים, נכון? יש תביעות השתקה, סלאפ, כן, איומים, אני יודע מה אתם יכולים לדמיין דברים מסרטים, פגישות במסדרונות אפלים, יש, נכון, נעריים כעקוד רק כל יודע אם ראיתם, יוצאים מחוץ למערכת ובאים בריונים ושוברים לו את הרגל, אוקיי? זה דברים ש... אם אנחנו שואלים איך ארגון גדול וכוחני ומסועף מעצב את השיח, הוא בא עם מקל גדול, אוקיי? מה שאני רוצה לטעון, שזה נכון, כל הדברים האלה הם קיימים, פה ושם, במידה כזאת או אחרת, אבל זה קצה הקרחון. זה, כשהם מגיעים לשם, זה כבר פעולות שהן כל כך דרמטיות, שהן הרבה פעמים גם לא, אבל הרבה פעמים כן הן מניעות גלויות. ולכן זה שאנחנו מכירים, אבל זה בכלל, בכלל, בכלל לא עיקר הדרך שבה מעצבים את השיח, שבה תעשייה, כל תעשייה גדולה וחזקה, מעצבת את השיח על אודותיה. הלאה. אני אתן בכל זאת דוגמה, אתם מכירים, זוכרים את הסיפור עם תחקיר ישראל בעובדה? לא, קיצור, אני מבין שלא. זה היה מקרה שבזמנו התפרסם, עובדה, שכולכם מכירים, תוכנית התחקירים, כמעט היחידה בטלוויזיה, אחת משתיים, פרסמה תחקיר על איזושהי בעיית בטיחות, עבירת בטיחות, ניסיון טיוח של בעיית בטיחות בחברת ישראל, חברת תעופה, שבזמנו הייתה שייכת לבחור שאתם כן מכירים, כי הוא לאחרונה שוב פעם בחדשות, בשם נוחי דנקנר, והוא הפעיל את קשריו בשביל לנסות דרך הטייקון שמחזיק בערוץ 2, כאן ענת מסתכלת עליי, את חשפת את זה בזמנו? כן, אוקיי. אז הוא רוצה לקנות את מעריב? לא, את מעריב הוא רוצה לקנות שנים אחרי זה, כי דמרקר עצבנו אותו. אבל לא ניכנס לזה, כי אני יכול באמת לדבר על זה כל היום, וכולכם תוכלו ללכת. הוא סגר עם מוזי ורטיים, שהוא בפורום בטח מכירים אותו, הבעלים של החברה המרכזית למשקאות, כן, קוקה קולה ישראל, שהתחקיר הזה ייגנז, והדבר הזה נחשף והתפרסם, והיה רעש גדול, ומוזי ורטיים הסביר שמה פתאום, אני רק התקשרתי, אני רק המלצתי, אני לא... זה.
אז זה, למשל, מקרה, אם מסתכלים באנציקלופדיה או לא באנציקלופדיה, נכון, בערך ויקיפדיה, אוקיי, על נוחי דנקנר, או על IDB, על התאגיד שהיה אז בשליטתו, על השפעות על התקשורת, אז זה ישראל. אבל ישראל היה איזשהו מקרה אחד גדול ומתוקשר ואלים מאוד, כאילו אלים לא פיזית, אבל במובן של ההשפעה הישירה, הניסיון הישיר להשפיע, אבל מה שאתם לא תמצאו שם כתוב, זה את האופן היומיומי, את עבודת הנמלים של ההשפעה, שממש כל יום ויום ויום, באמצעים שונים ומשונים שאני מקווה שנספיק לדבר עליהם, שבה אותו תאגיד, אותו נוחי דנקנר, יצא ולש את השיח בעיתונים, בטלוויזיה, באינטרנט, ברשתות החברתיות, בכל מקום, על אופן ההתנהלות שלו העסקי. אז אני עכשיו מנסה לרדת קומה, לרדת מקצה הקרחון, לרדת מתחת לפני המים ולנסות לסרטט את קווי המתאר של של הקרחון עצמו. עכשיו זה, כשניסיתי לחשוב על זה, עלה לי בראש משפט שגם אולי שמעתם, הטריק הגדול ביותר של השטן היה לשכנע את העולם שהוא לא קיים. שמעתם את זה פעם? התעשייה, אני שוב אומר משפט שאולי הוא נראה הפוך מההיגיון, אבל התעשייה רוצה להרחיק את עצמה כמה שאפשר מהמוצר שלה. אוקיי? עכשיו, לכאורה, אבל שאומר, הוא מטופש על פניו, הרי התעשייה מוציאה עשרות ומאות מיליונים כל הזמן בשביל לקשר את המוצר עם המותג, נכון? כשתחשוב שחלב זה תנובה, שתחשוב ש... לא יודע מה. קוטג' זה תנובה. כל דבר זה תנובה, אין לי עוד דוגמה שזה תנובה. שביסלי זה אוסם, אוקיי? אז זה נכון בפרסום הגלוי. בפרסום גלוי זה עולם שהוא נשלט ומפוקח, שבו אני יכול לשלוט גם על הערכים שאני מקשר אל המוצר, גם על איך שהמוצר מוצג, גם על איך שהמותג מוצג. אבל כשאני מגיע לתוך עולם העיתונות, אני עובד כאן על ספקטרום אחר במוח שלכם, אוקיי? כשאני עושה פרסומת, אני יודע שאתם מכירים אותי, אתם יודעים מי אני, ואתם חשדנים כלפיי. כי אתם יודעים שזה פרסומת, נכון? כתוב למעלה בקטן פי, או מודעה. אבל כשאני מנסה לעצב את השיח שעליי בעיתונות, בתור התעשייה, אני רוצה ללכת מעבר למחסום החשדנות שלכם. אני לא רוצה שתדעו שזה אני. אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, זה להפריד, להרחיק, אוקיי? כשאני מעצב את האופן שבו מדברים על חלב, אני לא רוצה שתדעו שאני תנובה, שאני עשיתי את זה, שאני יזמתי את זה, שאני מעצב את זה, אוקיי? אז איך עושים את הדבר הזה? אז דוגמה אחת, למשל, בונים ארגוני חזית. אחרי המחאה החברתית, כולם יודעים, נכון, היה צף, התגבר מאוד הדיבור על יוקר המחיה, ואז גוף בשם איגוד תעשיות המזון, אוקיי? מין שם כזה אנונימי, לא מזוהה, לא קשור לאף מותג, לאף חברה, לאף טייקון, התחיל לרכוש שיח, לרכוש כתבות, כן? אפשר לעשות דבר כזה, זה נקרא, זה ענת, אני לא ארחיב על זה, כי ענת תדבר על זה תכף, זה מה שנקרא תוכן שיווקי, או פרסום סמוי, או שיתופי פעולה, או תוכן ממומן, או יש על זה המון המון כינויים מחובסים, אבל זה דוגמה לאיך מרחיקים את השיח, בא גוף, שהוא לא קשור לאף חברה, הוא לא קשור לתעשייה, אף אחד לא יודע, אף אחד מהקוראים לא יודע מי הוא, כן? שהוא בעצם איגוד של כל חברות המזון בתוך התאחדות התעשיינים. ועכשיו היא עושה קמפיינים שלמים בתוך ידיעות אחרונות על מצפן הבריאות, נכון? או משהו כזה, כן? מצפן תזונתי. או שעושים כפר אורח חיים בריא, או כפר הנעורים של קוקה קולה. כן? זאת אומרת, תהיה לקחת ערכים חיוביים ולחבר אותם באופן כללי למוצר שאתה מייצר, בלי שזה יהיה קשור למותג בשום צורה, אוקיי? חברת קש. כן, סוג של ארגון חזית, חברת קש, כן, שזה כל מיני שיבות. זה צורה אחת. צורה אחרת היא באמצעות כל המוסד של יחצנים. עכשיו, שאלתם את עצמכם פעם, למה רני רב מייצג כל כך הרבה חברות. עכשיו, אם פעם שמעתם אותו מדבר, בטח שאלתם את עצמכם. נכון? איך זה קורה? מה מביא את כל התאגידים הענקים האלה לרצות להיעזר דווקא בשירותיו? אז אני אגיד לכם למה.
הם הולכים לשם בגלל שהם הולכים לשם. מה זאת אומרת? כשאתה לוקח יחצן, אתה רוצה שהוא יהיה גם היחצן של המתחרה שלך. בניגוד להיגיון, אבל כן. למה? כי בשביל מה אתה צריך יחצן? הרי יש לך יחצן, נכון? אם אתה תאגיד גדול, וגם אם אתה תאגיד קטן, יש לך מחלקת דוברות, ואתה כבר מעסיק משווקים ומפרסמים ויחצנים ודוברים שלך, על הפיירול שלך, מה אתה צריך עוד משרד אחר יחצן לשלם לו ריטיינרים גדולים וזה? או, אז למה אתה צריך את זה? אתה, כי כאן אתה בדיוק, זה הקרחון שלמטה. ככה אתה מפעיל את ההשפעה שלך באופן לא ישיר. אם אתה רוצה עכשיו להעביר ידיעה על הקמפיין שאתה משיק את המילקי החדש, אז יש לך את הדוברת שלך, אתה לא צריך בשביל זה יחצן אחר, נכון? כי אתה, שוב פעם, זה המותג, 5 דקות. אני אזדרז. אבל כשאתה רוצה להכניס פנימה מסרים יותר בעייתיים, אתה צריך מישהו שיעבוד לכל רוחב החזית ושלא ישאיר לך רב עקבות. ולכן, למשל, אם יש לך יחצן שהוא מייחצן 50 חברות, 100 חברות, 150 חברות, הוא יכול לקחת את האייטם שאתה רוצה להכניס, את האייטם שאתה רוצה להוציא, אוקיי? הוא מגיע אל אותו עיתונאי, והוא בכלל אומר לו, יש לי בשבילך אתנן בדמות רעיון בלעדי עם המנכ״ל של החברה האחרת, אוקיי? זאת אומרת, אני אתן דוגמה, היה פעם, אני זוכר שכתבנו באיזה עיתון, היה איזה אייטם על שרי אריסון שהייתה בארגון התרמה להווה למלחמה באיידס, או נגד הסרטן, לא זוכר בדיוק, משהו כזה, וזה היה קשור לאיזשהו צירוף נסיבות, וכתבנו, עשו את זה בגלל שהקשר עם בנק פועלים כך וכך וכך, ואחרי זה, אחרי שפרסמנו, זה התקשר אליי העורך, והוא אמר לי, תשמע, זה בכלל לא הסיפור. פשוט, היחצן שלהם, הוא מייחצן גם חברה אחרת, שרצינו לראיין משם מישהו, אז אמר, אוקיי, אני אתן לכם את הרעיון הזה, אבל תכניסו לי את האייטם ההוא, אוקיי? אז זה משהו שהוא ללא עקבות, ללא זה, אתה לא, בכלל, אתה, התאגיד, התעשייה, החברה, לא קשורים לזה בכלל. אגב, יש לזה שם בעיתונות, קוראים לזה מוכרחונים. משמע לזה פעם. כן, יש את הידיעות הקטנות, עם הכיתוב תמונה, עם האיפור היפה שהיחצנים שולחים, שאתה חייב להכניס, כי אתה תלוי ביחצן הזה באלף ואחת דברים אחרים. אז זה שוב פעם איזושהי דרך שבה התעשייה, התעשיות שולטות בתקשורת באמצעות זה שהן משתמשות בעולם שלם של יחצנות, שהוא זה שמספק חלק גדול מהתוכן לעיתונאים, ואם הם לא יבצעו את המטלה הספציפית, שאותו עיתונאי לא יעשה את הבקשה הספציפית שחשובה לאיזו חברה מסוימת, אז באמצעות השימוש באותו יחצן הוא ינזק בכלל מכיוון של חברה שנייה. עכשיו, רציתי לדבר עוד על שוב פעם, על הקרחון הזה, על האופן שבו מעצבים את השיח בצורה שהיא נסתרת, שאנחנו לא מודעים אליה בכלל, על ידי כל מיני מתווכים בין התעשייה לתקשורת, ואני אנסה להזדרז ולעבור מהר הלאה, ואני ארצה לטעון שהבעיה היא לא רק בקרחון, הבעיה היא גם בספינה. זאת אומרת, הספינה עצמה היא מתוכנתת, אוקיי? חדר המכונות מתוכנת להתנגש בקרחון. אוקיי? התקשורת, האתוס, חלקים גדולים מהאתוס העיתונאי, הם מתוכננים ליפול טרף לתעשייה, הם מתוכננים לפעול לפי האינטרס של התעשייה ולא לפי האינטרס של הציבור. על מה אני מתכוון? אני חוזר עכשיו למה שאמרתי בתחילת דבריי. מה פותח מהדורות? איזה אייטמים פותחים מהדורות? האם זה יהיה אייטמים שקשורים לדבר הכי בסיסי, למזון שאתם מכניסים לגוף, לאוויר שאתם נושמים, אז בדרך כלל לא. מה זה יהיה? זה יהיה קשור לפוליטיקה, זה יהיה קשור לביטחון, נכון? מי הכתבים הכי מכובדים? הכתבים המדיניים, הכתבים הצבאיים, נכון? הם, הפרשנים האלה הם יושבים בראש הפאנלים. למה הדבר הזה התעצב ככה? הוא מתעצב ככה בגלל שהעיתונות היא הולכת לחפש מתחת לפנס. הרבה יותר קל לסקר את המערכת הפוליטית או את המערכת הביטחונית מאשר את המערכת התאגידית, את התעשייה, כל תעשייה.
כי המערכת הפוליטית קורית באולם, שיש עליו המון מצלמות, ואנשים מדברים ועושים גימיקים ורוצים שאתה תכתוב עליהם, אוקיי? המערכת הביטחונית, יש המון קצינים שרוצים להיות רמטכ"לים, והם רבים לתפוס להם כתב חצר וללכלך על הקצין השני. דקה. לעומת זאת, האחרים מאוד יותר מעניינים. לעומת זאת, תעשיית המזון, אוקיי? או תעשיית הנפט, או כל תעשייה גדולה אחרת, היא לא רוצה שתכתוב עליה, היא לא רוצה שתיכנס לתוך המכנסיים, או אפילו שתסתכל עליה מבחוץ. ולכן העיתונות, מעצם טבעה, או נגיד מעצם חולשתה, חולשה שתמונה בטבע שלה, נגמר. אז אני אגיד דבר אחרון, אני אגיד משפט אחרון, ואני אגיד, אם הספינה היא מתוכנית להתנגש בקרחון, והקרחון הוא כזה גדול, איך בכל זאת אפשר לפעול אחרת? ואני חושב שאפשר לפעול אחרת, הדבר הראשון שצריך לעשות זה באמת לזהות שוב פעם את ניגוד האינטרסים הזה, ולדאוג שבשיח, בתודעה, הוא יהיה ברור, ושברגע שעיתונאים לא יתביישו להגיד שהם כאן בשליחות ציבורית, וטייקונים ומנכ"לים יתביישו להגיד שהם כאן בשביל הציבור, אני חושב שאז אולי אפשר יהיה להתחיל לדבר על שינוי.